יכול להיות. כאן יש להם? לא. יש פה סיפים בגים. יש פה לוקר. נייס! אוקיי, אני אקח. פאק. או. או, נייס. יש פה סליפר? מה יש לו סליפר? כלום? טוב, יוני, פיקקסים.
הבאתי עוד 4 רוקט. נעלמה לו. זה השיח לראות, אני חושב, או פה, או פה, או פה. אני חושב שפה זה הכי טוב. טוב, זוז. שיף של קום טוב קצת קומפוננס, נעשה את הקומפוננס האלה, שתי קוורי. שם הסליפר, שם גם טבע. אין לי מושג אם לרדת לשם או לא. אני יורד לשם, אני יכול לצאת? לא. טוב, בוא נפוצץ את זה. נייס, 9,000 סולפור. נייס. שקים, שקים, אמו. נייס. עוד 3,000 סולפור. ארמור, שקים. בוא נרד. נייס, עוד קצת דברים. נייס! עוד 750 סולפור. 640 גאנפאודר.